אדבר איתכם היום על ליל הסדר ועלינו. על ההיסטוריה של הליל סש ושלנו, על העובדה שמה שאנחנו נעשה השבוע בחג הפסח נעשה בדיוק באותה צורה, כמעט באותה צורה, כבר לפחות 2500 שנים. ישו עוד לא היה בתכנון בכלל, כי הארכיאולוגים מראים ששולחן הסדר שלנו ערוך עוד מלפני התרפפו הזה. כבר אז התענו היהודים עד שמגיעים לאכול בליל הסדר. למה אחרי 40 עמודים צריך להגיע לאוכל? מה, לכותבי האגדה לא היה לב? בכל מקרה, זוז צד דוד. הארכיאולוגים טוענים שלא הייתם מבדילים בין השולחן של המשפחת הכבד נורא שלכם מחר או מחרתיים לבין שולחנם של היהודים ביב. הוא אי אפילים שעל הנילוס במצרים. סיפור מספר לנו פרופסור אהרון מאיר. ויהיה גם דוד בן גוריון בדרך. אז תישארו, תלמדו משהו על עצמכם, כלומר, על עצמנו. באופן תמים משהו, תמיד ספרתי את בריאת העולם. מיום לדתי, כל מה שהיה קודם, נגיד פרעות חמלניצקי, נראה לי קצת כמו היסטוריה מומצאת, האחים גרים כזה, אגדות עם יהודיות על השחיטה, אבל בגרסה נטולת דם. קיצור, לימודי תנ"ך נראו לי מנותקים מחיי לגמרי. קיבלתי 70 בקושי. כל הסיפורים על גולה וגירושים, כל זה נראה לי לא קשור בכלל לחיי. אולי זה בגלל שכשחזרתי מגן טובה עם השאלה אם יש אלוהים, אבי אמר לי שלא, או שהוא מת לפני השואה או בשואה. כי אם הייתה שואה, הוא אמר לא יכול להיות שהיה אלוהים. זו מתמטיקה תיאולוגית שאפילו ילד בגן טובה הבין. אז כל מה שקדם לשואה נראה לי כאמור עטוף בדמיון, פנטזיה וסיפורי בריאה מיתולוגיים. לא חשבתי שיש לי היסטוריה, לא ראיתי עצמי כחלק משרשרת הקיום היהודי. זה מביך, אבל נכון. לכן מאוד הופתעתי לפני שנה למקרא הכתבה של אריאל בולשטיין על ההוראות שנשלחו לאי יב מירושלים בשנת 419 לפני הספירה, 419 לפני הספירה, לפני 2441 שנים. הגזמתי קצת עם ה-2500 שאמרתי בפתיחה, אבל תראו בן גוריון, ענק הבחור, גם כבד נורא. שאלה קליט היום, אריאל בולשטיין פותח את הכתבה בישראל היום, לפני שנה, בציון העובדה שב-1947 הגיע לארץ ישראל ועדת החקירה של ארגון האומות המאוחדות, במטרה לבחון ולהציע את התוכנית המדינית לעתידה של הארץ. בהזדמנות זו השמיע להם דוד בן גוריון את אחד הנאומים המבריקים של חייו, כדי להמחיש לגויים מאמריקה את רציפות ההיסטוריה היהודית, את הקשר הבל נינתק בין העם היהודי למולדתו, ולהדגיש את הזכות העתיקה של היהודים על הארץ, בחר בן גוריון להשוות בין הזיכרון של היהודים את יציאת מצרים, לבין הזיכרון האמריקני הטרי המתייחס להפלגת האונייה מייפלאואר, שבה הגיעו לאמריקה ראשוני המתיישבים מאנגליה 1620. הינוקות מאמריקה, מסביר דוד בן גוריון, הם בסך הכל בני 400 שנים, היום. אבל כשהוא נשא את דבריו, גם זה לא היה להם. ובכן, רק כ-422 שנים חלפו היום, מהפלגת המייפלאואר עד ימינו. אבל אין לכם כמעט חברה לך באמריקה, שיודעים כיצד עברה ההפלגה של אבותיהם, כמה נושאים היו על סיפונה, ומה היה הלחם שאכלו בדרכם לארצות הברית. לעומת זאת, אף על פי שיציאת מצרים מרוחקת מאיתנו ביותר מ-3,300 שנים, פי 10 שנים מהאמריקנים, תורידו כובע, תרפפו על תרפפו על תרפפו אנחנו, הרי שאין יהודי בעולם, אומר ביג'י, שאינו יודע בדיוק באיזה יום יצאו היהודים לדרכם, מה עבר עליהם בדרך ומה אכלו. קש אכלו, מה אכלו? מצורות שוברות שוויון ושוברות שיניים, וזה הצירות היו לנו במדבר. אנחנו יודעים מה עבר עליהם, אם כאלה ברור לכם למה נתקענו 40 שנה במדבר. כל הזמן הם רצו לשירותים עם המצות האלה. בכל מקרה, בן גוריון הסתמך כמובן על ההגדה של חג הפסח ועל מנהגי החג שמנציחים את יציאת העם היהודי מעבדות במצרים לחירות בארץ ישראל, בעזרת הציונות. כך אנחנו חזרנו לארצנו. מילות הסיום היהודיות מן ההגדה, השתה עבדי, כלומר, השנה אנחנו עבדים, הם,
לשנה הבאה בני חורין, השתה אחה, כלומר, השנה אנחנו תקועים באקוולט, חור תחת במצרים, לשנה הבאה בירושלים, גם בסרט ציון זה מספיק טוב, אני רק אומר, בכל מקרה, הדברים של בן גוריון הכבד הזה, עשו רושם על חברי המשלחת. אבל אז שולף אריאל בולשטיין את חברי, פרופסור אהרון מאיר, שמרביץ בנו תורה על קיומו של פפירוס עתיק, המהווה את ההוכחה החוץ תנכית הקדומה ביותר לקיום חג החירות היהודי. אני לא צוחק, גם אם אני מתבדח. זה סיפור, היסטואר, כמו שאומרים הצרפתים. היסטוריה או סיפור אמיתית, לא מומצאת ההיסטוריה. כלומר, הארכיאולוגים מצאו במצרים פפירוס שהופך את שולחן הפסח שלכם ושלנו, את השולחנות שהיו ערוכים אצלם לפני 2441 שנים לאותו שולחן. מה שהופך אותנו ואת השולחן שלנו ואת האגדה שלנו מחר ומחרתיים לחוליה בשרשרת בלתי מתנתקת של ההיסטוריה היהודית הגדולה. תקשיבו לדברים שמספר לנו חברי מבר אילן, פרופסור אהרון מאיר. הפפירוס הזה נתגלה בסוף המאה ה-19 בחפירות של העיר יב, ששכנה על אי קטן בנהר הנילוס בדרום מצרים והייתה מזוהה עם סחר בשנהב. פירוש השם יב בשפת המקום משמעותו פיל, וכך גם משמעות שמו היווני של האי אלפנטינה, אי הפילים. תעשו גוגל, תראו שלא אגדה, אני מספר לכם, בדקתי ליתר ביטחון. גוגל הלא יודע הכל, או וויקי, whatever. בכל מקרה, מסוף ימי בית ראשון, לפני 2700 שנים בערך, קיימה באי יב מושבה של שכירי חרב יהודים. לפי אחת ההשערות המסקרנות ממנה צמחה בהמשך קהילת יהודי אתיופיה. וואלה, אחרי חורבן בית ראשון וגלות בבל, עלתה לגדולה ממלכת פרס והשתלטה על כל המזרח הקדום, לרבות ארץ ישראל ומצרים. כך מספר פרופסור אהרון מאיר. אהרון הוא ראש המכון לארכיאולוגיה באוניברסיטת בר אילן, והוא מוסיף, ציטוט, חיילים יהודים שהוצבו ביב, שירתו בצבא הפרסי ועסקו, כנראה, בשמירת הגבול בין מצרים לנוביה, הלא היא סודן שמדרומה של מצרים. הם השאירו אחריהם מקבץ של פפירוסים וחרסים שמתעדים היבטים שונים של החיים שלהם אז. כך נמצאו למשל מכתבים שנשלחו מאדם למשנהו, חוזים, שטרות קנייה ומחר, כתובה של אחת הנשים היהודיות שגרה שם ועוד ועוד. הפפירוס שמכונה בפי החוקרים איגרת פסח שמתוארך לשנת 419 לפני הספירה, הוא אחד מן הממצאים המרתקים האלה. מדובר במכתב בארמית, השפה הבינלאומית המקובלת של התקופה באימפריה הפרסית, מאת אדם בשם חנניה ששלח את האיגרת אל יהודי העיר יבו ליתר דיוק בלשון האיגרת עצמה, אל אחי ידניה וחבריו אחי ליהודי. כותב המכתב, מבקש מהם בהוראת המלך הפרסי, אחמדינג'אד כזה, לקיים את פסח וחג המצות ומפרט להם כיצד לעשות. כעת אתם מנו 14 ימים לניסן וב-14 בין השמשות עשו פסח. ומיום 15 עד יום 21 לניסן חג המצות עשו, 7 ימים איכלו מצות, מרור עליכם ישראל, מרור, נדפקתם לאלפי שנים קדימה, עצירו. פרופסור אהרון מאיר ממשיך בהתפעלות. זולת התנ״ך זה התיעוד הקדום ביותר על קיום חג הפסח. יש כאן תאריכים, הוראות עשה וגם כללי אל תעשה. חלק מן ההוראות בהחלט מוכר לנו, אבל חלק אחר מוכר פחות. אותן הוראות מפורטות בהמשך האיגרת. מלאכה לא תעשו ביום 15 וביום 21 לניסן. שחר אל תשתו וכל דבר חמץ אל תאכלו, ולא יראה בבתיכם מיום 14 לניסן עד הערב השמש, עד יום 21 לניסן בערב השמש, וכל חמץ שיש לכם בבתיכם, הכניסו לחדריכם וחיתמו בין הימים האלה. מילים, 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 מילים האלה. חנניה, אתם כבדים שם בירושלים. אבל מי הם בדיוק חנניה, כותב המכתב, וידניה, הנמען הראשי? ידניה היה ממנהיגי היהודים בעיר יב, וחנניה הוא דמות חשובה ככל הנראה מירושלים. סביר להניח שהיה לו מעמד גבוה בהיררכיה השלטונית, ויש אפילו המציעים לקשר אותו בקשרי משפחה לנחמיה, מנהיג שבי ציון, אשר מונה על ידי המלך הפרסי אחמדינג'אד כזה לתפקיד פחה שאחראי על פחבת יהודה.
וואו וואו וואו. קשה לקבוע בוודאות, הוא ממשיך. אולם אין ספק שהוא היה בכיר מאוד בהנהגה של הפרובינציה היהודית שבירתה ירושלים. עד היום נשארה פרובינציה ירושלים של תל אביב. בכל מקרה, חשוב להוסיף שאותו חנניה מקדים את ההוראות במעין פתיחה שבה הוא נתלה באילן גבוה ומבהיר. מן המלך שלוח אל הרשם. הרשם היה הפכה הפרסי של מצרים, אחמדינג'אד הזה. כלומר, זו הייתה אסמכתה מלמעלה לתוכן המכתב. מקבץ המסמכים של יהודי יבא מורכב מ-175 פפירוסים וחרסים שנמצאו עד כה, מסרטט תמונה מאוד יפה של חיי היהודים במקום. למעשה זאת אפשרות כמעט יחידה לזכות בהצצה אל העבר היהודי הקדום ישירות מתוך מקור שלא עבר עריכה מאוחרת או מגמתית. זהו צילום מצב מאימן בלי שכבות של התפתחות במהלך הדורות הבאים, וברור ממנו שמה שקרה ביב היה שונה מעט מן הנהוג בירושלים. לדוגמה, כתובה מייב מעידה על נישואין שהתקיימו שם בין גבר יהודי לאישה לא יהודיה, רחמנא ליצלן, בזמן שנחמיה אסר על נישואי תערובת בירושלים. עם זאת, פרופסור מאיר מדגיש שלא מדובר בדתות שונות ואמונות שונות, אלא בהבדלי מנהגים. אז מה אנחנו רוצים היום מהעולים מאוקראינה? הנה, יש אסמכתה, אפשר להתחתן קרוס דת. ואפשר לחשוב שהם לא קפצו על הבלונדיות והשיקסות. גם אחר כך לאורך ההיסטוריה היהודים. בכל מקרה, אני ואתם, ידניה וחנניה, אנחנו סחבים. אותה יציאת מצרים, אותן מסורות, אותו שולחן ארוך, ונדפקנו עם אותן מצות. יש הבדלים קלים, ברור, אבל יש גם רציפות בינינו 2441 שנים, וזו הזדמנות לומר לכל מי שרואים עצמם כבני חנניה מירושלים, אחים אנחנו. כי לפני 3 שנים ערכתי בדיקה גנטית וקיבלתי אסמכתה חד משמעית למקור הגיאוגרפי שממנו הגיעה משפחתי. אז אני לא יודע מה איתכם, אבל הבדיקה אמרה שלפחות אבא שלי הוא מבית המקדש בירושלים. יש לנו גנים שדומים לגנים של כהנים, ואלו חוזרים עד לדוד מלך כידוע. וזה לא מפתיע, כי במשפחה שלי תמיד חשבנו שאנחנו קצת בני מלכים. נכון, תמיד חשבנו שזה המלך בודואן מבלגיה. אבל יצא שאנחנו יותר קשורים גנטית לדוד מלך ישראל. ונראה לי שזה עדיף, זה שורש 2441. אומרת ההגדה של פסח שעלינו לספר את סיפור יציאת מצרים בכל שנה ושנה. לי זו נראתה משימה מעט מיותרת. לא בגלל שהם ניסו להרוג אותנו, שרדנו בו נוכל, שזו הגרסה המקוצרת לליל הסדר, אלא בגלל שראיתי עצמי כציוני שאלוהיו לא הופיע בשואה, וכל שהיה לפניה לפיכך הוא קצת מיוט, קצת חסר פואנטה. ולכן, כשחבר שלי שולף פפירוס מטרפפו ומראה לי שמה שאני עושה היום על שולחן הפסח זהה במה שעשו אבות של אבות של אבות של אבות של אבות של... זה לא נתקע תקליט, זה יהודים של אבות של אבות של... זה חוזר המון של אבות של אבות של אבות. בכל מקרה, כשמראים את הרציפות הזו במנהגים של חג הפסח, הלסת שלי נשמטת מעט. אל דאגה, אני לא חוזר בתשובה. מצות, נראה לכם שזה יעשה את זה? מצות, תצטרכו להתאמץ קצת יותר. מפגש 60 עם אליהו הנביא, עם אלייז'ה, כן, זה כבר יעלה מחשבה שנייה. כך או כך, כן, מעניין אותי לשמוע את ההבנה האישית שלכם על מקומכם ברצף ההיסטוריה היהודית, ומה עושה לכם פפירוס כזה שמראה שאתם כולה קופיקט, אתם מעתק. אתם כמוני, הירוגליף מצרי, שתורגם לעברית ומעתיקים ומשכפלים אותו שוב ושוב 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 ושוב. הבנתם שוב שאתם כמוני, העתקה, סטרוקטורה משוכפלת. אז אם מעניין לכם לחשוב על זה ולשתף אותנו, דוד מלך, נשמח. ונשמח אם תלחצו לייק למטה, ובעיקר אם תשתפו אותנו במחשבות שלכם. כאן למטה, במקום לתגובות, מתחת לשיחה. אולי תקבלו כך את ספרי... אהבה זה לא פרקטיש, המבט הישראלי על גרמניה. חנן, שכבר זכה בספר, אפילו נהנה ממנו. גם רועי נהנה וגם ירדן קיבלה. אז שווה להשקיע תמיד. דוד, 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 דוד. יש לי עוד מה לספר לכם על המשפחה שלי ועל דוד מלך.
לא רק בגלל הרציפות הגנטית מבית המקדש, יש עוד מה לספר עד לשיחה הבאה. אני פרופסור גד יאיר.